שלום, אני וחבר שלי לפני כמה ימים עשינו ערוץ מטורף של סופי הארי פוטר. בערוץ יהיו הרבה דברים כגון חנות טריקים, דברים כאלה, ואנחנו נראה לכם גם דברים שאנחנו הכנו, שרביטים, מפת הקונדסאים ועוד טריקים שהיו חנות טריקים שאנחנו נכין, והם דברים טובים. אז אני באמת חולה על הדמות של הארי פוטר, למרות כל הקשיים שהיו לה, בסוף היא צריכה לערוך את וולדמורט. שטרק! שלום, אנחנו כאן עושים שחרר. טוב, אז אנחנו באמת הולכים לערוץ לעשות בערוץ שלנו, בגלל קצת מה קרה, בערוץ שלנו דו-קרב של קסמים, וגם שאני אמרתי מקודם, מגמת קסמים ואיך לעשות אותם, אלא כי אתם מוגלגים, ואז לא תצליחו בכל מקרה. לא מעניין, אוקיי, אז דברים כאלה, אז תכלס, זהו, אנחנו הולכים לעשות לכם הרבה דברים. אם יש לכם תגובות, אז בחרי סרטון הזה, בחרי סרטונים אחרים, אם יש סרטונים שאתם לא אהבתם, תגידו, אם סרטונים שאהבתם, תגיבו, הרבה תעשו גם לייק, וזהו, תרשמו לערוץ שלנו. בחסות.